היום, בדיוק לפני שנה, החיים שלנו, כפי שהכרנו אותם, השתנו באחת. הקיבוץ שלנו, חבל הארץ הפסטורלי והאהוב שבו אנו חיים, הפך למשך כמה שעות לסרט אימה, להתגשמות של כל הסיוטים. אבל הנה, אנחנו היום שוב כאן בבית. אנחנו כאן כדי לזכור את היום האפל ההוא, אבל גם כדי להזכיר שמתוך האפלה בקעו אלומות של אור, של אומץ לב, של גבורה, של הרבות ושל אהבה. אנחנו חוזרים לכאן היום ומביטים סביב. הכל כל כך דומה ועם זאת כל כך אחר. גם אנחנו השתננו. החיים האישיים והלאומיים שלנו השתנו. בשם קהילה צופה כולה, אני רוצה לומר לכם, חברי כיתת הכוננות, תודה. תודה שהייתם שם למען כל הקהילה, והבאתם את המושג ערבות הדדית למקום הנשגב ביותר. תודה מיוחדת למשפחות שלכם שהיו הגל שלכם במקור העוצמה, של מי מכם ששב וגם לאלה שנפלו. הגבורה שלכם תמשיך להאיר את דרכנו ותהיה חקוקה לנצח בדברי הימים של סופה. נזכור עם ישראל את הנשמות הטהורות של בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, אנשי העבודה והשלום, קורבנות טבח, השבת השחורה, תש"ה. אני יודעת שקהילה שיש בה כאלו כוחות, כזו עוצמת נפש, תצליח להקים את עצמה מחדש, אפילו חזקה יותר. אני כאן איתכם, ואנחנו כאן איתכם, כדי לוודא שכך יקרה. עד אז, נמשיך להיות זה בשביל זה. להתחזק יחד, לזכור את אהובנו, לחבק את המשפחות, ולקחת את הכוחות שגילינו בעצמנו, לריפוי ולשיקום. בקרוב, בשבת בבוקר, בבית חלומותינו, הדלת שוב תהיה פתוחה לכל אורחת ואורח אשר משאלת אהבה וחיים בליבה.